מחלקה וטרינרית וכלבייה עירונית נתפסים אצל רובנו כמקום שבו מטפלים ואף מצילים בעלי חיים. אך מתקן הכלבייה בבת ים הפך בתקופת ימי הכפרות על פי החשד למשחטה פרטית שבה השוחט מרוויח כסף מכל תרנגול כפרות. מפגינים שהגיעו למחות נגד המדג הבזוי הצליחו לחדור ולצלם בסתר את התרנגולות רגע לפני השחיטה. ובאותו הקשר נציין כי ב-12 באוקטובר התקיים בכיכר רבין מיצג לציון יום ההזדהות עם 150 מיליארד בעלי החיים שנהרגו בשנה החולפת בתעשיית המזון בארץ ובעולם. המיצג יכלול עמידה בדומייה בחולצות לבנות במטרה להזכיר שיש לנו אחריות על גורלם של בעלי החיים. כולם מוזמנים להצטרף למספר הולך וגדל של אנשים שכבר בחרו בתזונה מהצומח. עד כאן סדר חברתי להפעם. נתראה בשבוע הבא.